מה דחוף להם להוריד אותי? מה עשיתי להם? זה לא קשור אלייך, זה גם לא כולם. זה רק המתוסכלים. הם רואים שאת מגשימה את החלומות שלהם, אז הם מרגישים קטנים. ואז כשאת נופלת, הם שמחים. דפוקים. טוב, אבל זה הם שצריכים לחיות עם עצמם. זה לא עלינו. בא לך לשיר? יאללה. לא אכפת לי מה אומרים עליי, לא אכפת לי מה חושבים. מי עשה שיעורי בית בספרות? אז יאללה, ביי. אני שובר את הגבולות שלי, גם אם יגידו זה לא בשבילי. אני אוהבת לדבר בקול, תמיד הולכת עם הלב על הכל. יש לי את עצמי להוריד את הירח, לזמן הוא כמו צו, טוק טוק הוא בורח. מטפסת למקום הכי גבוה שאפשר. I just wanna be, wanna be a superstar. טוב. בא לי לחפן בענק, לשחק תמיד לתוכל.